חבר הכנסת אורן חזן כנראה לא ציפה שזאת תהיה פסיקת בית המשפט בתביעת הדיבה שהגיש נגד העיתונאי עמית סגל. השופט עזרא אלקלעי מפרק בפסק הדין של 75 עמודים, טענה אחר טענה של חבר הכנסת חזן. אני לא עבדתי בקזינו. אני הייתי פרויקטור שעזר להרים מלון, במלון גם היה קזינו. לגבי הטענה הזאת של חבר הכנסת אורן חזן, כותב השופט אלקלעי. הוכח בפניי בצורה נעלה מכל ספק, הן על ידי עדויות והן על ידי מסמכים שהוגשו על ידי הנתבע, קרי עמית סגל, כי התובע, אורן חזן, היה המנכ״ל בקזינו והרוח החיה בו, וזאת בניגוד להכחשתו הגורפת לאורך כל הדרך. נסענו חזרה למלון, ובמלון ישענו קצת, ואחרי נוציא סתם את אותו לילה. דילן, נסענו למלון, ניסינו ממש ברחוב. אתה זוכר בוודאות שהוא עשה? כן, בוודאות, 100%. בכתב התביעה הבהיר חבר הכנסת חזן כי לא השתמש בסמים קשים, ואף טען כי עקב מצבו הרפואי אינו יכול לעשות שימוש בסמים אלה. גם את הטענה הזאת מפריך השופט אלקלעי. הגעתי למסקנה כי הפרסום בעניין השימוש בסמים קשים על ידי התובע, קרי אורן חזן, הינו אמת בעיקרו. ולפיכך הנתבע, עמית סגל, נהנה מהגנת אמת דיברתי. ובעניין היא היכולת לצרוך סמים מסיבה רפואית, מגיב השופט. אציין כי התובע טען כי אין זה אפשרי כי הוא יצרוך סמים עקב מצבו הרפואי. אולם למעט טענתו הסתמית בעניין זה, לא הובאה בפניי כל חוות דעת רפואית שתתמוך בה, דבר האומר דרשני. בית המשפט אמר שהוא לא יודע בדיוק במה מדובר ובאיזה סם או אם בכלל לגבי אירוע חד פעמי שהיה. אני היום אומר לכם שאם בית המשפט לא יודע במה מדובר, אז איך הוא יכול לקבוע שהשתמשתי בסמים? לא היו דברים מעולם, זו האמת שלי. גם ההנחה שעשה בית המשפט לאותה עיתונאות לא הוגנת, לא צודקת, אבל האמת היא אחת. לא היה סחר בנשים, לא היה סחר בסמים, לא היו נערות ליווי, ואני אומר לכם שגם שימוש לא היה. בכתבה הוצג חבר הכנסת אורן חזן כמי ששכר בנשים עבור אורחי הקזינו. על הטענה הזאת בית המשפט מבקש להגן מתוקף הגנת עיתונאות אחראית. כלומר, מכיוון שעל פי בית המשפט התחקיר בוצע באופן אחראי ומקצועי, הרי שהטענה כי אכן הייתה הספקה של נערות ליווי לוואי הקזינו היא בגדר עיתונאות אחראית. אך הוא אינו קובע באופן חד משמעי כי אכן הייתה הספקת נערות ליווי. בהקשר הזה הוא מצא לנכון לקבוע שהתחקיר שנעשה על ידי עמית סגל וחברת החדשות היה תחקיר רציני, מבוסס, זהיר, ולכן מגיע להעניק לו את הגנת העיתונאות האחראית ולדחות את התביעה ברכיבים הללו. חבר הכנסת חזן התראיין היום בכלי תקשורת רבים וטען כי בעצם הוא זה שניצח במשפט. חזן נתלה בהחלטה נוספת של בית המשפט לפצותו בסכום של 40,000 שקלים, וזאת עקב פרסום מוטעה באתר מאקו בו נכתב כי סחר בסמים. בגין הפרסום ביחס לסחר בסמים התקבלה התביעה, אולם סכום הפיצוי שפסקתי לתובע אינו נמוך ביחס לסכום התביעה, דהיינו 4% מהסכום שטבע. בית המשפט קבע שעמית סגל צריך לשלם לי 40 אלף שקל בגין כך שהוציא בטירה. אני לא מכיר ניצחון שבו בן אדם מקבל כסף ואומרים עליו שהוא הפסיד. האמת היא אחת ובית המשפט קבע אותה. הביקורת כלפי אורן חזן נשמעה היום בעיקרה משמאל. חברות הכנסת ממרץ אף הגישו מכתב ליועץ המשפטי מנדנבליט שיבחן את הסרת חסינותו הפרלמנטרית של חזן. כל התקשורת עוסקת בנושא הסמים, אבל מה עם הסרסרות? מה עם העובדה שהשתמשו בנשים לצורכי זנות? כנסת ישראל שמחוקקת חוקים נגד סרסרות ונגד זנות ונגד שידול ומדברת על שוויוניות מגדרית, יכולה לאפשר לאדם כזה להסתובב בין כתליה? אני ממש לא בטוחה, הדבר הזה מחייב בחינה של היועץ המשפטי לממשלה. בליכוד שמרו היום על שתיקה למעט חבר הכנסת יהודה גליק שפרסם בדף הפייסבוק שלו. הדברים שלכאורה מיוחסים לו הם מסוג הדברים שעל פי סולם הערכים שלי לחלוטין אינם ראויים לאיש ציבור. אם הוא אכן חטא בהם, ראוי שיקח צעד אחורה וישה עצמו. יושב ראש הקואליציה חבר הכנסת דוד ביטן, שלו ולחזן היסטוריה של קרבות פרלמנטריים, נמנע מלהביע דעה בנושא. אני בעניין הזה החלטתי לא להגיב. אתה, דוד ביטן, לא מגיב? זאת הפתעה. יש דרכים לטפל בחבר כנסת שבית המשפט פסק דברים כאלה? משהו פנים ליכודי, פנים סיעתי? יכול להיות. כמו מה? אבל זו החלטה של ראש הממשלה, לא שלי. לפי שעה לא עומדת בפני חבר הכנסת חזן איזושהי סנקציה משפטית, וכל עוד הוא נהנה מחסינות פרלמנטרית, אין אפשרות גם להעמידו לדין. ההחלטה האם ימשיך לכהן כחבר בכנסת ישראל על אף האמירות הקשות של בית המשפט היום, תלויה בסופו של דבר רק בו.